תוכל לבקש עזרה. תוכל להגיד, מי רוצה לעזור לי, מה זה הגשמה? כשאת תגשים את עצמה, מה אתה יכול להגיד עלייך? האם החדר הזה מסכים, רגע, שאדם מאושר הוא אדם שמח ביום-יום שלו? כן? לעשות מה שצריך לעשות כדי לעבור את הקשיים האלה עד למטרה שאנחנו מציבים לעצמנו, שהיא להיות הארגון המוביל בעיניי לא רק בארץ, בעולם, מבחינת... קיבלתם? הרעיון היה לייצר בית ספר אחר. אני מכיר את עולם האימון כבר הרבה שנים, למדתי בכמה בתי ספר, בכמה מסגרות של אימון, ולמדתי אצל כל מיני מורים, ולא מצאתי שהאימון והתוכן באמת נשאר, באמת עובר הלאה. אנשים לומדים קורס מאמנים וחוזרים לחיות כמו שהם חיו. אני חיפשתי מסגרת שבעצם תיתן לי את מה שאני מחפש, וכשלא מצאתי מסגרת כזאת, אמרתי, אני אקים אחת כזאת. ופשוט החלטתי להקים בית ספר שמבין את המהות של ההתפתחות האישית, שמבינה שכשאדם הולך לעסוק בחיים של אנשים אחרים, הוא חייב להבין את העומק של העניין. אתה לא יכול להתעסק כאילו אתה נגריה. אתה בא אדם, בא מתאמן, והוא נותן לך את החיים שלו על השולחן. צריך להבין את קדושת הרגע הזה, את האחריות הגדולה שאנחנו בעצם מקבלים כמאמנים, להתעסק בחיים של אנשים. ולכן רציתי להקים בית ספר שהערך העליון הוא אחריות, הערך המוביל הוא בעצם אותו אדם, אותו אדם שנמצא מולך, שהוא לא עוד איזה לקוח, אנחנו לא נגריה, אנחנו לא מוכרים מטבח ונגמר הסיפור. אנחנו באמת משפיעים על חיים של אנשים. הרעיון המוביל אומר בעצם שאדם הוא יצירה חד פעמית, ואם אדם הוא יצירה חד פעמית, אי אפשר לאמן שני אנשים אותו דבר. אם אי אפשר לאמן שני אנשים אותו דבר, אני לא יכול לבנות תוכנית אימון. אני לא יכול להגיד למאמנים שלי, תעשו 1, 2, 3, 4. אלא צריך לאמן אותם להבין, צריך לגרום להם... צריך להחדיר להם את דרכי ההקשבה וההבנה וחיפוש אחרי הלוגיקה של אותו אדם, אותו מתאמן שיושב מולכם, למה אצלו בראש א' מוביל לב', מוביל לג', וזה לא אותו דבר אצל בן אדם אחר. ולכן אי אפשר ללמד אותו טכניקות. הרבה בתי ספר לאימון מלמדים כלים. אי אפשר ללמד כלים אם אין מהות. מאוד היה חשוב לנו, כשאנחנו מייצרים את בית הספר, לייצר משהו אחר, משהו שאין. לכן אצלנו החלטנו להכניס ללימודים לימודי פילוסופיה, כי צריך להבין את המהות מאיפה העולם הזה התחיל. החלטנו להכניס מבוא לפסיכולוגיה חיובית, כי מה לעשות? המקצוע משלים וצריכים ללמוד גם אותו. לומדים סדנאות התפתחות אישית, עוברים תהליכי התפתחות אישית, עוברים 10 אימונים אישיים בעצמך, עוברים שיעורי עומק, עוברים סדנאות העשרה, סדנאות תקשורת, כל מה שמאמן צריך. זמן הלימודים אצלנו הוא בערך פי 2 מרוב בתי הספר בישראל, ואני אגיד לך את האמת, גם זה לא כזה מספיק. אבל זה בהחלט מייצר בסיס ומצע מאוד רחב לשלוח אנשים בשוק, להתעסק לאנשים בחיים, שבאמת בעיניי זה פעולה רבת משמעות עם אחריות גדולה. תוכנית הלימוד שלנו שונה לחלוטין. אנחנו לא מלמדים רק אימון. כדי לעבור בעצם את שלבי הלימוד, התלמידים שלנו לומדים מבוא לפילוסופיה, מבוא לפסיכולוגיה, הם לומדים תהליכי התפתחות אישית, הם עוברים סדנאות התפתחות אישית, מעגלי הקשבה, לימודי קלפים, הם לומדים מנעד כל כך רחב של כלים וידע, שזה פשוט לא יכול לעבור לידם. אתה לא יכול פשוט להחליק את השנה שהיא לא תיגע בך. אתה פשוט לא תצליח. לימודי אימון בעיניי זה מהות, זה שינוי מהות של המתאמן. כמו שאני שומע את התלמידים שלנו אומרים, אתה נכנס אדם אחד, אתה יוצא אדם אחר. הרעיון הוא מאוד פשוט. אדם לא יכול ללכת ולהתיימר, להיות מאמן, להתעסק בחיים של אנשים אחרים, בלי לעבור את התהליך שלו. בלי לדעת מה זה אומר להרגיש, לכאוב, לצעוק, להתמודד עם הדברים שהוא עצמו צריך לעבור. כשאני מלמד כלים, או כשבתי ספר מלמדים כלים, זה נשאר ממני והחוצה. אי אפשר לעבוד ממני והחוצה אם לא עבדתי ממני ופנימה. ולכן התהליך הוא גם וגם. מאמנים אצלנו נדרשים לרמה גבוהה של התמסרות, של נוכחות, של מוכנות, לשים את הנשמה שלהם בתוך החדר, ולא רק לבוא ללמוד כלים, כי בסופו של דבר אנחנו לא מלמדים היסטוריה. אני רוצה שמאמנים שלנו יהפכו את עצמם, או יחיו את הערכים שאותם הם לומדים. ואגב, זה בעיניי העיקרון החשוב ביותר. אתה לא יכול להיות מאמן בוואן לייף אם אתה לא חי את מה שאתה לומד. אנחנו לא מלמדים נוסחאות במתמטיקה. אנחנו מלמדים דרך חיים. ואתה לא יכול ללמד דרך חיים, אתה לא חי אותה. את כל המתעניינים אני פוגש באופן אישי. זה לא משנה כמה בית ספר גדול או בכמה סניפים אנחנו עובדים, לי חשוב לראות את האנשים.
לדעת למה הם באים, להבין שהם לא באים לסמן וי, כי הם פשוט לא יעברו. הם פשוט לא יעברו את התהליך שהמאמנים שלנו נדרשים לעבור. בוא נניח שאני יכול להכשיר אדם, תוך חצי שנה, להיות מנתח לב. אני יעביר אותו. עכשיו, זאת לא השאלה. אז אחרי חצי שנה הוא יקבל תעודת מנתח לב. השאלה היא אחרת. האם כשהוא יעמוד עם סכין על הלב של החולה, על החזה, האם יהיה לו את האומץ לחתוך? אז מה אם יש לך תעודה? אותו דבר בעיניי באימון. אז הרבה אנשים עושים קורסי מאמנים ומסתובבים עם התעודה הזאת. האם באמת יש להם את האומץ, ואתה יודע מה, יותר מאומץ, את היכולת להתעסק לבן אדם בחיים? בעיניי זו אחריות גדולה מדי, ואני לא מאפשר לתלמידים שלי לעשות דבר כזה לפני שהם לומדים 300 או 400 שעות לימוד, שייתן להם את הבסיס בכלל לגשת לעניין. אצלנו לקבל תעודת מאמן, אדם צריך לעבור הרבה הרבה תהליכים. מלבד לימודי האימון, הפילוסופיה, הפסיכולוגיה, למשל תהליכי התפתחות אישית. סדנאות של 3 ימים, של 4 ימים, סדנאות מתחילים, סדנאות מתקדמים, והן סדנאות לא קלות שרוב האוכלוסייה לא נחשפת אליהן. סדנאות שבכלל לא מלמדות אותך להיות מאמן, אלא מחייבות אותך לעבוד, להביא את עצמך לתוך החדר. אתה לא יכול להישאר טפלון ולהיות מאמן. באיזה זכות יבוא המאמן למתאמן שלו ויבקש ממנו להיפתח, לעבוד, לשתף, כשהוא עצמו לא עבר את זה? והתהליכים האלה הם תהליכים לא קלים. אבל אני יכול להגיד לך שב-100% מהמקרים, האדם שנכנס לקורס מאמנים הוא לא אדם שיוצא. וזה בדיוק הסיבה. הסיבה שאנחנו לא מאפשרים לאף אחד לעבור ליד, אלא באמת לתת את עצמו. וכך הרבה אנשים שבכלל לא התכוונו להיות מאמנים, הם נכנסו לקורס כדי לעבור את התהליך. אחד היתרונות הגדולים שאנחנו לא רק בית ספר לאימון, אנחנו בעצם ארגון. בתוך הארגון יש לנו את השלוחה של המאמנים, זאת אומרת כשמאמן מסיים ללמוד ומקבל תעודת מאמן, אנחנו לא זורקים אותו לרחוב להתחיל להקים עסק, אלא הוא נשאר אצלנו בתוך הבית. אנחנו מסייעים לו במיתוג, בעבודה, בחניכה, בהקמת עסק, באמצעים אינטרנטיים, אמצעים פיזיים, מרמת כרטיסי ביקור, מיתוג, כל מה שהוא צריך, על מנת בעצם למצב אותו בתוך העולם הזה שנקרא עולם האימון. מעבר לכך, יש לו גם את כל הכלים שהארגון יכול לספק לו. הוא יכול לעזר בעוד סדנאות ועוד לימודים ועוד חניכות שהארגון יכול לעזור לו כדי באמת להצליח, כך שהלימודים שלו יהיו באמת לימודים שהופכים למקצוע ולא עוד תעודה שנזרקת למגירה. היתרון של One Life הוא ארגון ולא רק בית ספר. בסוף הלימודים מקבלים תעודה, אבל עם התעודה אנחנו לא שולחים את התלמידים החוצה. הם נשארים אצלנו בתוך הבית, אנחנו עוזרים להם לייצר עבודה, למתג את עצמם, ובסופו של דבר זה מקצוע לחיים ולא תעודה שנזרקת למגירה. One Life הוא לא רק בית ספר, אלא ארגון התפתחות אישית. בסוף הלימודים התלמיד מקבל תעודה, אבל אנחנו לא רואים אותה רק כתעודה שנכנסת למגירה, אלא מקצוע לחיים. One Life זה ארגון, זה לא רק בית ספר למאמנים. וכשהמאמנים שלנו מקבלים את התעודה, הם נשארים בתוך הבית, אנחנו מסייעים להם לייצר עבודה, למתג את עצמם, ואנחנו רואים את המקצוע הזה כמקצוע לחיים. תראה, בסופו של דבר זה חייב להיעשות בכיף. למרות שהתחום הזה הוא כואב ומאתגר, אבל אם התלמידים לא ייהנו, אז הם לא הסכימו לספוג את החומר. היום אני רואה את עצמי כמאמן וכמאמן טוב. אז אני רואה שיש פה משהו שאני כבר משדר מעבר לכלים. זה לדעת שאני עוסק במשהו שאני אוהב, זה לדעת שאני עוסק במשהו שהוא תורם לחברה, זה לדעת שאני נותן לאנושות כולה, ולדעת שמתוך כל זה גם אני מרוויח. רמי דבורה אומר ועושה. ידעתי שאם הוא מקים בית ספר למאמנים, אז הוא יקים אותו בצורה הטובה ביותר. זאת הייתה שנה מאוד מכוננת עבורי. אני קודם כל עברתי התפתחות מאוד מעמיקה. התחלתי גם תוך כדי השנה הזאת, התחלתי להכניס יותר ויותר כלים אימוניים לעולם הייעוץ וההדרכה. אני קודם כל עברתי התפתחות מאוד מעמיקה. אני בעצמי הגעתי למקומות שלא הגעתי אליהם אף פעם. אני יכולה היום לומר ככה בראש מורם שאני מאמנת, והתחלתי גם תוך כדי השנה הזאת, התחלתי להכניס יותר ויותר כלים אימוניים לעולם הייעוץ וההדרכה, וזה משהו שככה שזורם ממני. זה שדרג לי את החיים גם כהורי וגם ברמת המחויבות שלי לעצמי. ובמקומות שאני לא פעם די ויתרתי לעצמי, היום אני כבר לא. כמובן שזה משהו שאני מעבירה הלאה. זה שדרג לי את הזוגיות שלי עוד יותר. המוטו של בית הספר One Life
הוא היה השינוי שאתה רוצה לראות. וזאת הסיבה שאני ממליצה באמת לכל אחד ואחד להצטרף לפה. לאמן מהמקום הזה שכשאתה בעצמך עשית את התהליכים וירדת לליבה, האימון נראה אחרת. רגע קסם כזה, רגע. חרדת קודש לתוך המרחב של של המתאמן שמגיע. היום אני אומרת בגאווה, ככה שאני מאמנת. שבוע אחרי זה, כבר הייתי רשומה בבית ספר לאימון One Life. בית ספר שבעיניי הוא מאוד מאוד איכותי. אני הגעתי אליו אחרי 3 בתי ספר לאימון שביקרתי בהם. ובבית ספר הזה היה משהו ש... משך אותי. לפני הקורס התהלכתי בעולם במחשבה שאהבת עולם, ניסויים, זה לא בדרך שלי בכלל. תוך כדי הקורס ואחרי הקורס הסכמתי לראות דברים אחרת. החוויה שלי משיעורי האימון, א', אני באה לשיעור, אין לי מושג מה יקרה בשיעור. כל שיעור קורה לי משהו אחר. השיעורים בבית ספר קודם כל הביאו אותי לחיבור עם מה שבאמת יש בפנים. שיעורים האלה בבית ספר הזה, שאף אחד מהמנחים לא ויתר לי. מה שכאב לי בתהליך זה לגלות שאני באמת באמת אדם אחר ממה שאני מציגה מעל פני השטח. היה קשה, אבל בסופו של עניין השתלם. מההתנסות שלי בבית ספר הזה של One Life, הבן אדם נכנס משהו אחד ויוצא משהו אחר. יוצא משהו הרבה יותר שלם, הרבה יותר שמח, הרבה יותר מוכן לחיות את החיים באופן שונה. יש משהו בבית ספר הזה שהביא אותי לנקודת מפנה, שממנה אי אפשר לחזור למה שהייתי פעם, בעבר. וזה פותח המון מרחבים. מרחבים שלי עם עצמי שלא הכרתי, לא ידעתי בכלל שהם קיימים. זה דורש אומץ. אם יש דבר כזה שנקרא מתנת חיים, חיים במתנה, זה המקום הזה. עוד פעם שאלת השאלה. מה היה חסר לך בחיים שהתחלת? לא, את השאלה הקודמת, אני כבר הייתי מוכנה. אז מה ששאלתי קודם? יאללה, תעני, איך הגעת? תארי. רגע. טוב. ובסוף הערב ידעתי שזה מה שאני רוצה לעשות. כל כך מקצועי, כל כך מדויק, זה שיש בכל בן אדם יותר. כל התהליך מאותו הרגע שהכרתי את עולם האימון, עד הרגע שהוכשרתי להיות מאמנת, היה תהליך מאוד ארוך. חלקים גדולים בו גם היו מאוד כואבים, אבל אני יכולה להגיד באמת ובתמים שהיום אני יודעת לפגוש את עצמי, אני יודעת לראות ולזהות את הרגעים בהם אני באמת אני, או ברגעים בהם אני מנסה לרצות אחרים. ודרך אגב, לפעמים זה גם טוב, רק פשוט לדעת לעשות את הדברים מתוך, מתוך מודעות, ולא מתוך כי ככה צריך. בחרתי בבית ספר One Life לאימון, כי זיהיתי שם כמה דברים מאוד מאוד מהותיים ומרכזיים. אחד הדברים הכי חשובים בעיניי זה המקצועיות והרמה המאוד מאוד גבוהה, בין אם זה רמת המרצים שיש שם, בין אם זה רמת התכנים, בין אם זה השיעורים שעוברים שם, וכל שיעור ממש כאילו יורדים לעומקם של דברים, לא משאירים דברים תלויים באוויר. אחד הערכים בהם אני צועדת כל חיי, זה ערך מצוינות. ובעיניי מצאתי את ב-One Life מצאתי את הבית של המצוינות. ואחד הדברים ש-One Life מתעקש זה קודם כל התפתחות אישית ואז בית ספר לאימון. שזה הבסיס. זה חוויה שאין שני לה. אם אתה לא שם, אתה פשוט לא קיים. בית ספר One Life נתן לי המון כלים בתור מאמנת. בית ספר One Life נותן כל כך הרבה כלים, כל כך הרבה דרכים, כל כך הרבה אפשרויות, הוא פותח בפניך כל כך הרבה אפשרויות בתוך תחום האימון, שלא קרה לי עדיין אף פעם שנשארתי בלי תשובה לאיזושהי שאלה או לאיזושהי סוגיה. ת,
תמיד מצאתי איזושהי דרך להתמודד עם אותה בעיה. אני הייתי מבין אלה שהעולם הזה היה אצלהם שנוי במחלוקת. ועולם האימון, ובמיוחד בית ספר One Life, פותח מגוון מאוד גדול של אפשרויות שבהם אתה יכול למצוא את המקום שנוח לך בו, את המקום שאתה מתחבר אליו, או את המקום שאותו המתאמן צריך. תראה, זה סטיגמה. לא חובה לבוא לאימון אם החיים שלך נהרסו, או שזרקו אותך מהעבודה, או התגרשת, או משהו כל כך דפוק לך בחיים. באמת, בן אדם יכול לבוא לאימון פשוט כי הוא רוצה לחייך יותר, כי הוא רוצה לחיות חיים טובים יותר, כי הוא לא מוכן להתפשר בבינוניות, כי הוא באמת רוצה לראות את החיים אחרת. אפילו אם בן אדם חווה מערכות יחסים כושלות עם ההורים, עם הילדים, עם בת הזוג, או בכלל עם בני אדם ביום-יום, זה סיבה מספיק טובה. בכלל אין שום קשר אם אתה רוצה להיות מאמן, לא רוצה להיות מאמן. זה פשוט תהליך שכל אדם צריך לעבור. בטח סדנאות התפתחות אישית. בדרך שבן אדם בא להיות מאמן והוא עובר קורס מאמנים, הוא תוך כדי גם משפר את הזוגיות שלו, את העסק, אולי את העבודה בה הוא נמצא, את מערכות היחסים שלו בחיים, את ההגשמה העצמית שלו, אפילו את החיוך שהוא נושא איתו כשהוא מסתובב ביום-יום שלו. עכשיו, בעיניי זה שווה גם יותר מהתעודה, אבל אני יכול להתגאות גם בתעודה שלנו. אדם צריך להשאיר אחריו מורשת. עכשיו, מורשת לאו דווקא חייב להיות להקים מפעלים, או להיות פוליטיקאי, או להמציא איזה משהו. אפילו איך הילדים שלך זוכרים אותך אחרי שאתה מת. אגיד איזה אבא היה להם, איזה אמא, איזה דוגמה אישית הם נתנו לנו. זה עדיין מורשת. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על החיים שלנו, אולי על התחומים שלא כך עובדים לנו, על הזוגיות, על הכסף, על ההגשמה, על הערכה העצמית, על הביטחון, תסתכלו על מה שיש לנו היום בתחומים האלה. זה מה שחשבנו שהוא יהיה. תסתכלו על התחום שהכי לא עובד לכם בחיים. כשהייתם בני 8, בני 9, וחשבתם מה יהיה כשתהיו גדולים, זה מה שראיתם? המצב הכלכלי שלכם, הזוגיות שלכם? עכשיו, למה זה חייב להיות ככה? אולי כי זה קצת מפחיד? כואב? אז מה? זה קצת כואב. אני תמיד אוהב להשוות את זה לרופא שיניים. אפשר לחיות עם כאב עמום הרבה זמן ולא הלכת לרופא שיניים. ונכון, רופא שיניים כואב יותר, אבל כאב קצר. כך אנחנו מתייחסים לעולם הקואוצ'ינג. נכון, יכול להיות שזה יכאב. יכול להיות שזה יכאב לגעת באותם דברים שלא נגענו כל החיים. אבל מה קורה אחר כך? אחר כך שאפשר לחיות חיים מלאים של עושר, של אהבה, זה לא שווה את הכאב? כן, זה מה שקואוצ'ינג יודע לתת. הוא יודע לנקות את הדברים האלה שמחזיקים אותנו מאחור ולתת לנו באמת את המהות של החיים. העובדה היא שאנשים ישקיעו $300 בסוף שבוע ביוון, או 3,500 שקלים לקנות אופניים ממונעות לילד, אבל לא ישקיעו בעצמם במשאב החשוב ביותר שהם קיבלו, בגוף שלהם, בתודעה שלהם, במה שיש להם בין האוזניים, הם לא מוכנים להשקיע את הכסף. עכשיו, האמת היא זה לא כסף, זה הפחד. זה הפחד לגלות אולי דברים על עצמי, אולי לראות מה אני לא בסדר, וזה מה שעוצר את האנשים. ואני אומר, אין פחד. אין פחד, הרי אם זה קיים שם ממילא, למה שלא נגלה אותו מוקדם יותר? הרבה אנשים אומרים לי, אחרי אימון, אתה יודע, אם הייתי שומע את הדברים האלה לפני 20 שנה, הייתי עושה את החיים אחרת. הייתי עוצר אותם אחרת, הייתי משנה את הדרכים בהם אני פועל. אז אתם יודעים, הנה אתם שומעים את זה עכשיו, למה לחכות 20 שנה? כדי לדעת שבדיעבד מה יכולתם לעשות, אתם יכולים לבוא עכשיו. פשוט תבואו לפגישה. אני תמיד מעדיף פגישה עם המועמדים שלנו. כדי לדעת איזה אדם נמצא בצד השני לפני שהוא מקבל את התעודה. לדעת אם באמת הבן אדם מתאים להוביל את המסר הזה. בסופו של דבר, זה מסר שמקרב בין בני אדם, וזה משנה את איכות החיים. כפרטים, כחברה, כמדינה, ואני חושב שאפילו כאנושות. תראה, בסופו של דבר, הדבר הכי טוב זה פגישה. אחרי שנשב לכוס קפה ואני באמת אסביר את היתרונות ואני אראה מי יושב מולי, נוכל לבדוק ביחד אם המסלול שלנו מתאים או לא. אני לא יודע אם זה מתאים לכל אחד, אבל אחרי פגישה בטוח נדע. ומקסימום, אם לא, אז הרווחתם קפה. תראה, הפתרון הכי טוב זה פגישה. לשבת על כוס קפה ולהבין מה הבן אדם שבצד השני מחפש. כי זה לא חוכמה למכור בית ספר למאמנים. שוב, אנחנו לא איזה תואר אקדמי העיקר שאני סמן וי וזהו. זה אנשים שבאים באמת או לעשות שינוי בחיים, או לבוא להיות מאמנים ולעשות שינוי בחיים של אחרים. ולכן זה לא, בעיניי זה לא דבר שאפשר לבחור מאיזשהו אתר אינטרנט, אלא באמת צריך לפגוש את הבן אדם. תראה, הכי פשוט זה מה שאני תמיד ממליץ, וזה פשוט לבוא לפגוש אותי. בפגישה קצרה על כוס קפה, אני אוכל להסביר לעומק מה הבית ספר שלנו נותן, ולמה הוא שונה מבתי ספר אחרים. כי בעיניי זה שיחה מהותית, זה לא רק איפה הלימודים מתקיימים, או השעות לימוד שיתאימו לכם, אלא באמת לבחור בבית ספר שלנו, זו בחירה שונה. זה אדם שבאמת מחפש תהליך התפתחות אישית משמעותי, או שבאמת רוצה מקצוע. ולא להגיד, עברתי קורס מאמנים, כמו שאלפי אנשים בישראל כבר עברו, ומעטים באמת נשארו בתחום.